התקף לב הוא מצב חירום רפואי המצריך התערבות וטיפול מיידי על מנת למנוע סיבוכים או נזק. אם אתה מרגיש כאב או לחץ בחזה, קוצר נשימה, חולשה, הזעה או דפיקות לב, ייתכן שאתה סובל מאותם שריר הלב. במצב כזה, כל דקה חשובה למניעת נזק לשריר הלב. הלב הוא איבר שרירי הפועל כמשאבה שתפקידה להזרים דם עשיר בחמצן לכל איברי הגוף. כמו כל איבר בגוף, הלב זקוק לאספקת דם וחמצן לצורך פעילותו התקינה. אספקת הדם לשריר הלב מתקבלת מעורקים הנקראים עורקים כליליים. טרשת עורקים היא תהליך של שקיעת חומרים כמו כולסטרול ושומן בדופן כלי הדם. תהליך זה יכול להתחיל כבר בגיל העשרה, להתקדם בהדרגה ולגרום להיצרות בדופן הפנימית של כלי הדם. קרע או פצע קטן בדופן כלי הדם יגרום להפעלת מערכת הקרישה של הגוף, ובמקום ייווצר בתוך דקות קריש דם. כתוצאה מכך, עורק שהיה עד עכשיו מוצר בחלקו הופך להיות מוצר באופן חמור או אפילו חסום לחלוטין. באותם שריר הלב נפגעת הספקת הדם לאזור מסוים בשריר הלב, וכתוצאה מכך התאים מתחילים לעבור תהליך נמקי. סיכויי ההחלמה ואיכות החיים העתידית תלויים במידה רבה בגודל האזור הפגוע ובמהירות חידוש זרימת הדם אליו. מטרת הטיפול באותם שריר הלב היא הפחתת הנזק הנגרם לשריר הלב על ידי טיפול תרופתי וצנתור כלילי. טיפול תרופתי ראשוני יינתן כבר בדרך לבית החולים על ידי צוות מד"א, שבמידת הצורך גם ייצור קשר עם צוות הקרדיולוגים ביחידה לטיפול נמרץ לב, בכדי להאריך את המצב ואת הצורך בצנתור מיידי. במידה ויוחלט על צנתור מיידי, תגיע ישירות ליחידה לטיפול נמרץ לב, בזמן שהצוות בחדר הצנתורים נערך לצנתור שלך. הצוות ביחידה יערוך בדיקות ראשוניות ויכין אותך לצנתור. בבית החולים מאיר מבצעים צנתורים בכל שעות היממה ובכל ימות השבוע בהתאם לצורך. המטרה כאמור, לפתוח את החסימה בכלי הדם ולמנוע נזק לשריר הלב. צנתורים מבוצעים על ידי צוות קרדיולוגים בכירים, אחיות, טכנולוגים רפואיים וטכנאי רנטגן. לאחר הצנתור ובמהלך האשפוז מתחיל שלב ההחלמה. כאן מתחילה העבודה שלך, המטופל. האחריות לבריאותך עוברת לידיך, כאשר הצוות הרפואי יהיה שם כדי להדריך, לסייע ולכוון. מטרתנו היא ללוות אותך ולסייע לך לחזור לשגרה בתוך מספר שבועות באופן מיטבי ובטוח. משך האשפוז אחרי אוטם שריר הלב הוא 3-5 ימים, תלוי בסוג האוטם, במידת הפגיעה בשריר הלב ובגורמים נוספים. בימים אלה חשוב שתלמד את כל הפרטים על המחלה שלך, דרכי הטיפול בה והדרכים למניעת אירועים חוזרים. הטיפול באותם שריר הלב מורכב מטיפול תרופתי, איזון גורמי סיכון ושמירה על אורח חיים בריא. חשוב להקפיד ליטול את התרופות כפי שהומלץ על ידי הרופאים בשעות קבועות מדי יום. אסור להפסיק טיפול תרופתי בלי להתייעץ עם רופא גם אם מרגישים טוב. הפסקת טיפול תרופתי מסכנת אותך ועלולה להביא לאירוע לבבי נוסף. יתר לחץ דם, יתר שומנים בדם, סוכרת ועודף משקל מהווים גורמי סיכון לאותם שריר הלב, וחשוב לאזן אותם ולשמור על ערכי המטרה כפי שיקבעו על ידי הקרדיולוג המטפל. עישון הוא גורם סיכון משמעותי להתקף לב. הפסקת עישון הכרחית למניעת התקף לב חוזר. ירידה במשקל, פעילות גופנית ותזונה בריאה משפרות תפקודים שונים בגוף, תורמות להרגשה טובה ומפחיתות את הסיכון להישנות אירוע לבבי. מומלץ לבצע פעילות גופנית מתונה כבר מיום אחרי השחרור, ובהמשך מומלץ להצטרף לתוכנית שיקום הלב. פעילות מינית נחשבת למאמץ פיזי הדומה לעליית שתי קומות. כעבור שבועיים מהאשפוז ניתן לשוב לפעילות מינית במידה ועליית שתי קומות אינה גורמת כאבים בחזה או קוצר נשימה. בעתיד, חשוב להיות במעקב אצל קרדיולוג גם אם אתה מרגיש טוב, ולבצע את הבדיקות עליהן הוא ממליץ. ובכל מקרה של כאבים בחזה, יש להזמין אמבולנס ולהגיע לחדר המיון בהקדם.